ואנחנו ממשיכים עם שתי פנינים, הסונטות אופוס 27 של בטהובן, שזכו בפרסום הראשון שלהם לכינוי סונטה קוואזי אונה פנטסיה. סונטה בסגנון פנטסיה. עכשיו, מה זהו פנטסיה? פנטסיה זה מסוג הדברים שכשמלחין כותב, זה ממש לא מה שזה נשמע. האסוציאציה של משהו חופשי לגמרי, אבל בדרך כלל פנטזיות הן מאוד שונות זו מזו, אבל כל אחת מהן יש לה אופי וצורה מוגדרים לחלוטין. לעתים רחוקות אנחנו רואים פנטזיות שהן באמת מאוד מאוד חופשיות, ומי שהיה אלוף בזה הוא בנו המפורסם של יואן סבסטיאן באך, קרל פיליפ אמנואל באך. אבל בדרך כלל פנטזיות דווקא כדי לצאת, להתחמק מהסכנה שבמשהו חופשי מדי, שבו המלחין פשוט מאבד את עצמו, המלחין מציב לעצמו גבולות מאוד מאוד ברורים. הם שונים מיצירה ליצירה, אבל הם מאוד ברורים. פרט לזה, מה שמאפיין פנטזיות באופן כללי, עוד מתקופת הברוק, זה שמדובר ביצירה עם כמה חטיבות עם אופי מאוד מאוד שונה, שמשורשרות זו לזו. הגדרה מאוד מאוד כללית. וזה מה שבטהובן עושה בשתי היצירות האלה. היצירה הראשונה סובלת מפרסומה של אחותה. הסונטה מספר 13, אופוס 27 מספר 1, היא יצירה מקורית ונועזת ומיוחדת, שכל חטאה הוא להיוולד בתור אחותה הבכורה של אופוס 27 מספר 2. הסונטה הזו מאוד מזכירה את היצירה הראשונה ששמענו בקונצרט הערב. בטהובן מחפש לעשות דבר דומה, לכתוב סונטה מבלי ליפול למלכודות ולקלישאות של סונטה. איך הוא עושה את זה? בסונטה הראשונה ששמענו הערב הוא פתח בפרק וריאציות. כאן הוא פותח בפרק רונדו. אבל זה לא רונדו קופצני ומהיר. זה רונדו שהוא פרק איטי. ובדיוק כמו ששמענו בכמה מקומות ביצירות שונות הערב, אין ליצירה הזאת נושא אמיתי. מה שהוא עושה זה לכתוב בצלילים אופי, לכתוב בצלילים דמויות. איזה דמויות יש לנו? יש לנו דמות מאוד מאוד שלווה, קורל ביד ימין, ואז מישהו חייב לחוות את דעתו ביד שמאל, מרקש. ישויות שונות לגמרי מדברות זו עם זו. וזה הלב של הפרק הזה. אנחנו נשמע באמצע קורל שנעשה עוד יותר עשיר. קונצ'רטו הקיסר, מאוד הרואי בעיני בטהובן. זה הסולם הזה. ופתאום אנחנו מגלים את עצמנו בסערת רגשות מוחלטת בדו מז'ור. דו מז'ור זה הסולם בלי קלידים שחורים, הסולם הכי בסיסי שיש, הסולם של הסימפוניה הראשונה והקונצ'רטו הראשון, וסונטת ולשטיין, ומה הוא נותן לנו? ריצות וירטואוזיות. אם קודם כל מה שהיה לנו זה דיאלוג, כל מה שיש לנו עכשיו זה ברק. פשוט ניגוד של אפיונים שונים בתוך פרק אחד. בדיוק כמו בסונטה הראשונה ששמענו הערב, כדי לפצות על הייחוד של הפרק הראשון, הפרק השני הוא פרק הסקרצו. אבל זה סקרצו מאוד יוצא דופן. הפעם בטהובן כותב לנו משהו שהוא קודר, ובאיזשהו מקום קצת מלודרמטי. הידיים מנגנות פשוט הרמוניות מפורקות. מה שמיוחד כאן, בדרך כלל אנחנו רוצים לדעת איפה אנחנו סופרים, איפה יש לנו פעמה יציבה. בטהובן אוהב לשחק עם זה, אנחנו כבר ראינו את זה בסונטה מספר 10 עם ה... שאין לנו מושג עד לרגע האחרון מה אנחנו מורים לספור.
כאן הוא עושה את זה בקנה מידה יותר גדול. אז מה אני אמור לעשות? לספור. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. או אולי ללכת לפי איזושהי תחושה פנימית שיש לכולנו, שההתחלה היא לא מספר 1, היא מספר 4. 4, 1, 3, 4, 1. אני ישבתי, כשהייתי צריך ללמוד את היצירה הזאת, עקבתי עם האצבע עד הסוף המר, כדי לגלות איך הכל מתלבש. וכן, זה 4, 1 בהתחלה, לפחות לפי איך שאני ראיתי את זה. אחרי זה כשהסתכלתי בהוצאה של ארתור שנאבל, שבה הוא כותב בספרות רומיות את הספירה שלו של הפרזות, גם הוא התחיל ב-4-1, ואני הרגשתי נהדר, בעיקר לאור העובדה שאחת מהמורות שלי, מרי קורצ'ו, הייתה תלמידה של שנאבל, אז היה לי רגע כזה של, כן, אני כמו סבא. אז זה באמת נפלא. עכשיו, המשחק של הספירה ממשיך בחלק האמצעי. החלק האמצעי כאן... אז בסוף הוא סידר אותנו, אבל בהתחלה, איפה אני? עוד ועוד ועוד, מתי ממשיכים? מה קורה הלאה? והוא יודע, זה הסקרצו של בטהובן. בסקרצו הזה, למרות שהפרק הזה מאוד רחוק מלהיות מצחיק, הוא פרק מאוד קודם. הפרק השלישי הוא הפרק האיטי, אבל בעצם הוא לא כל כך עומד בפני עצמו. בטהובן משחק כאן. אתם תראו שהחלק האיטי מופיע, והוא די ארוך, ואז שלנו את הפינאלה, הפרק המהיר, ופתאום לפני סוף הפינאלה, הוא חוזר לפרק האיטי. ואז עוד פעם חלק מהיר. זה יקרה עוד פעם אחת. בסונטה בלאבמול מז'ור, אופוס 110, ששם הפינאלה זה רציטטיב ואריה, פוגה, רציטטיב ואריה, פוגה. וכאן בדיוק אותו דבר, בקנה מידה הרבה יותר קטן, אריה, פרק מהיר, רונדו, אריה, רונדו. הפרק האיטי, החלק האיטי הזה, האריה, יישמע לכם מוכר. שהוא קונצ'רטו שבטהובן היה גאה בו במיוחד והשתמש בשתי סונטות כדי לבדוק את החומרים שלו לפני שהוא כותב את הקונצ'רטו. זו אחת מהן, והשנייה היא דווקא סונטה לכינור. הסונטה השלישית לכינור היא מקום שבו הוא בודק את כל הריצות הווירטואוזיות שלאחר מכן יופיעו בקונצ'רטו השלישי. אז זו יצירה שהייתה כל כך קרובה לליבו שהוא היה חייב לנסות אותה בשתי מעבדות שונות קודם לכן. אז הפרק הזה מבוסס על החומרים מתמטיים שלאחר מכן נשמע בקונצ'רטו השלישי. הפרק האחרון זה כבר פרק הרבה יותר מהיר ועליז. ואחרי זה אנחנו נראה איך הוא משחק עם הנושא הזה. אז זו הסונטה הזו. הסונטה שבה אנחנו רואים שהרעיון של הפנטזיה הוא השילוב בין פרקים עם אופי מאוד מאוד שונה, ולפעמים חזרות על חומרים שכבר היו קודם לכן, והכל משורשר פרק לפרק. בסוף כל חלק הוא כותב עתקה לעבור באופן ישיר, לחלק הבא. בסונטה אופוס 27 מספר 2, הפרשנות שלו לפנטזיה שונה. זוהי סונטת אור הירח. והסיבה לכך, אני כמובן ששכחתי את שם המשורר שקודם בדקתי, שטבע את השם בשנת 1832, את המספר אני זוכר. אני אזכר יותר מאוחר בשם ואני אומר לכם, אבל זה היה משורר שטען שהפרק הראשון מזכיר לו השתקפות של אור ירח במימי אגם ז'נבה. אחרי זה באו מבקרים ואמרו לו, על מה אתה מדבר אם כבר הפרק הזה נשמע כמו מרש אבל, איפה אור ירח, איפה שם, תפס. שם כזה, איך אפשר שהוא לא יתפוס? סונטת אור הירח. אז מה כל כך מיוחד כאן? אם היינו חושבים עליה במונחים של סונטה רגילה, אז היה חסר לנו פרק ראשון. יש לנו פרק איטי, סקרצו ופינאלי.
אבל הפרק האיטי הזה הוא כל כך מיוחד. ראשית כל, יש פה רמזים לאימות בין שני נושאים, ורמזים לאקספוזיציה של נושאים, הצגה של נושאים, פיתוח שלהם ורפריזה. הנושא הראשון זה באמת ה... שאנחנו מכירים. הנושא השני... בסונטה הזו יש לנו כבר באיזשהו מקום כתיבה אימפרסיוניסטית. המרקם הוא הלב של הכתיבה. מאוד הגיוני ויפה שיצירה מפורסמת מאוד של דביוסי גם נקראת אור הירח. המרקם זה הלב של היצירה. מה שאנחנו מקבלים זה שלושה קולות. יש לנו הרמוניה מפורקת, חוזרת על עצמה. יש לנו בס. מעמקי התודעה וההיסטוריה לאריה המפורסמת של מותה של דידו, בדידו ואנאס של הנרי פרסל. מאז האריה הזאת... בדודי יזמין אור במקרה הזה, אני לא רציתי לשבור את הרוח. הרעיון של הבס היורד הפך להיות רעיון שקיבל שם, בס של קינה, בקוף בבקשה, למנטו. ומה כל כך מיוחד כאן בבס הזה? הוא גם הבס של הפרק השלישי. הפרק השני משתמש ברעיונות שהיו בפרק הראשון. הקול השלישי בפרק הראשון, חוץ מהמרקם של האקורדים המפורקים והבאס, זה הקול העליון, הקול שמשתמשנו. אז בטהובן הוא בטהובן בסונטה הזו, והוא מבסס כל אחד מהפרקים על אותו רעיון ושופך עליו אור אחר. דבר אחר שקורה בסוף הפרק הראשון למשל, זה שהוא לוקח את הבאס היורד ומעביר אותו לסופרן. אחד מהמקומות שאני אחי אוהב בפרק הזה, בסוף הפרק, אחרי שכבר כל הנושאים הופיעו וחזרו, אז אנחנו שומעים את המקום הזה. אני עכשיו כמו אחד מאותם אנשים שמריץ בראש את כל הסונטה כדי להגיע למקום שהוא אוהב. הנה.
להקשיב לסופרן. זה הבאס שלנו מההתחלה. המקום הכי נוגע ללב בפרק, לפחות בשבילי. זה המקום שבו הוא מחליט לקחת את הנושא הראשי בבאס ולכתוב אותו בצורה אחרת. אז בטהובן הוא בטהובן, אנחנו דיברנו על זה מהקונצרטים הראשונים. הוא לוקח את הרעיונות המוזיקליים הקטנים ביותר, מעצב אותם כמו ארכיטקט ויוצק לתוכם כל כך הרבה עוצמה רגשית, שאם תשאלו אותי את השאלה האם עוזר לנו או לא עוזר לנו לדעת שהוא עשה את הדברים האלה, האם זה פוגע באיזשהו מקום בהנאה שלנו מהיצירה, אני חושב שזה תלוי מי אנחנו. לחלקנו זה לא משנה בכלל. חלקנו נהנים מזה שאנחנו יכולים גם רגשית וגם אינטלקטואלית להעריך את מה שבטהובן עושה. ובכל מקרה אני לא חושב שזה פוגע באיזושהי צורה מההנאה שלנו מהמוזיקה. בדיוק כמו שזה נפלא לשמוע את היצירה הזו בפעם הראשונה, אבל אני לא מרגיש שאני סובל במיוחד מזה שאני שומע אותה ומנגן אותה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אז אני אנגן עכשיו את שתי הסונטות, אופוס 27. אגב, כל היצירות ששמענו היום נכתבו בשנים 1800 ו-1801, פורסמו ביחד. כלומר, באיזשהו מקום אנחנו רואים את כל החוויות הרגשיות שבטהובן חווה בתקופה אחת, מפוזרות ליצירות שונות. אז קודם כל הסונטה מספר 13, במי במול מז'ור, אופוס 27 מספר 1, לאחר מכן הסונטה מספר 14, אור הירח.